בוקר טוב, 10:10, בית המדרש הקהילתי כפר סבא. סליחה על הצרידות, אני מתנצל. כבר אמרתי אתמול בלימוד בערב שהרב דרוקמן נפטר וכל אחד זכה לקחת ממנו משהו, ואני לצערי כנראה לקחתי רק את הצרידות לבושתי. אז זה המצב. אני רוצה ברשותכם להקדיש את הלימוד שלנו הבוקר מחיבוק גדול לשני ודן. שני ודן איבדו את התינוק שלהם, אליה אוהבי, שהוא היה בן 5 חודשים. חיבוק זה הדבר הכי גדול שאני יכול לתת לכם. ואולי גם את הדברים של מרים, שכשאבא שלה החליט לעזוב את אמא שלה, בגלל הגזרה להשליך את הילדים ליאור, אחת הטענות שהיא אמרה לו שלחזור לאמא ולהביא ילדים לעולם, אף שיכול להיות שהם ישלמו במחיר חייהם, היא אמרה לו, פרעה גזר לעולם הזה ואתה גוזר לעולם הבא. ובעצם ההתבוננות שלה וההתבוננות של חז"ל זה שילד, אפילו הוא עובר מסע מאוד קצר בעולם, אפילו לרגעים, המסע הזה משלים איזה מסע ארוך קדום, והוא מביא אותו לחיי עולם הבא. יש תיאור מאוד מרגש בספר מרגליות הים, איך הורים מגיעים לעולם האמת, והם פוגשים שם ילדים מופלאים, שהם לא זכו לגדל כאן מספיק שנים, אבל שם זה כבר לנצח. אז בנחמת הנצח הזאת, מן השמיים תנוחמו. הדברים שנלמד היום, הם המשך לדברים שלמדנו בשנה שעברה מהרש"ר הירש, ואני מוסיף עליהם דברים ששלח לי אתמול עורך הדין, שהוא גם תלמיד חכם בפני עצמו, שמעון בלום, חברנו הטוב, והוא גם שלח לי סיפור מופלא שכתב הרב פיינשטיין בפתח הספר שלו, אחד החלקים של אגרות משה, בשם אחיו, הרב אליהו בלום, שזכיתי שנים להיות תלמידו ולאהוב אותו עד היום ולהכיר לו תודה על הרבה תורה והרבה טוב, מי שהיה לימים ראש הישיבה בנהריה וכו'. אז אני רוצה לפרוס לכם את התמונה ברשותכם. בואו נזכר קודם כל. פעמיים אנחנו פוגשים את התיאור של ביאת משה לעולם. הפעם הראשונה היא אלומה מאוד. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. התורה מסתירה ומעלימה את שם האבא ואת שם האמא. היא לא מגלה לנו שום דבר. והחוסר הגילוי הזה הוא כמובן מעלה שאלה, למה כזה סוד? המהר"ל אומר שסיבת הסוד היא כדי לומר לנו, משה לא נהפך למשה מכוח אבא שלו או אמא שלו, צדיקים ככל שיהיו. משה היה חייב להופיע לעולם, בעולם, היה חייב להגיע לזמן הזה. אם זה לא היה אמרם, זה היה מישהו אחר. בדרך כלל הכל מיוחס. קשה לומר שיצחק היה בא לעולם בלי אברהם. קשה לומר שיעקב היה בא לעולם בלי יצחק. רבקה, אברהם ושרה, יש קשר עמוק מאוד בין הורים לילדים. אבל אברהם למשל, לא מוזכר כאברהם בן תרח. אנחנו יודעים שתרח הוא אביו של אברהם, אבל בשושלת היוחסין שלו זה לא מוזכר, כדי לומר לנו, אשר קידש יליד מבטן. זו יצירה שהייתה צריכה לקרות בכל מקרה. זה שאבא שלו תרח, זה לא הסיבה להיותו, אלא על אף. במקרה של אמרם ויוחבת, ודאי שהם סיבה, ודאי משה רבנו קיבל מהם הרבה, באופן סגולי, שהרי הם לא גידלו אותו באופן גלוי. אבל מה שאומר פה המהר"ל, זה שחוסר הייחוס הגלוי, הוא כי כך היה חייב להיות. אלא, זה ספר שמות. כשאנחנו מגיעים לפרשת וירא,
לפרשה שלנו, פתאום יש פירוט. יש פירוט שמתחיל מיעקב, עובר דרך השבטים, ראובן, שמעון ולוי. בשבט לוי הוא מזכיר את בני לוי, והוא מתמקד בענף המיוחד הזה של אמרם בן קעת בן לוי, והוא אומר שמאמרם ויוחבד נולד משה. מה קרה? אם צריך להזכיר, תזכיר קודם, אם לא צריך להזכיר, תזכיר, אל תזכיר גם עכשיו. למדנו בשנה שעברה את הרש"ר הירש המופלא, שאומר שעד עכשיו משה רבנו עוד לא עשה שום דבר פלאי. אף אחד לא היה טועה לחשוב שאיננו אדם בשר ודם. אבל ברגע שהוא מצליח לייצר אותות ומופתים ופלאות, ברגע שהדבר הזה קורה, אז החשש שהוא יהפוך להיות אלוה, כמו שקרא לאותו האיש הנוצרי, המחשבה שתאסף סביבו אגדה על איש אלוהים, שהוא בן אלוהים, שאין לו אמא ואין לו אבא, והוא צנח לעולם מהאלוהות, והוא עושה ניסים והוא עושה מופתים והוא כזה. החשש הזה מביא את התורה שנייה אחת לפני שמתחילות המכות לומר, בוא נעצור רגע. בשיטת המהר"ל לא היה חשוב לומר את שם אבא ואמא, כדי שלא תחשוב שזה תלוי באבא ואמא, הוא מתחיל מבראשית במובן מסוים, הוא חייב להיות, אבל שם תחשוב שהוא אלוהות, אז בוא נעצור. הנה שמות מפורשים, יש אמא, יש אבא, יש דודים, אין אלוהות. בהפטרה אנחנו נקרא על פרעו, התנים הגדול, מתאר אותו יחזקאל, שאומר לי יאורי ואני עשיתיני. יש אלוהים, היאור, אני אבא של היאור, אני האלוהות. אז משה רבנו הוא בדיוק האלטרנטיבה, הוא לא האלוהות. מה ששלח לי, בין השאר, כן, שמעון בלום, בשם אחיו הרב אליהו, בשם הרב פיינשטיין, סיפור מופלא. הסיפור מופלא, מספר אותו, אני אדייק במילים, אז אני אקריא לכם ברשותכם. מסופר מעשה נורא, בשו"ת אגרות משה חלק ח'. אודות ח' הלשון כך מסופר, בעיר ליובן, אם אני קורא נכון, היו גדולי תורה רבים. רב משה פיינשטיין זצ"ל היה מספר את המעשה כדי להראות שהיו מהם שהגיעו למדרגת רוח הקודש כמעט של גילוי אמיתי בתורה. בתחילת חורף שנת תרפ"ב, חלה אחד מבעלי הבתים, נפל למשכב במין חולי מוזר ולשונו התנפחה בפיו, כאשר תקיף לי אלמה, כשהוא כמעט נפטר, ורבנו, רבנו משה פיינשטיין בא לבקרו, ביקש החולה להוציא כל איש מעליו, וסיפר לרבנו את סיבת חוליו. לדבריו, שבוע קודם לכן, בפרשת וירא, הקשה כיצד זכו בנות לוט, שהמשיח יהיה מצאצאיהן, אף שלא בושו בגילוי עריות. שואל הבן אדם, ואחר כך משתמע שהוא דיבר עליהם בדרך ביזיון, איך שתי הבנות, החצופות האלה, מיוחד הגדולה, שלא מתבייש להגיד מואב, מאבא, שתיהם שמגלות שהילד הוא מגילוי עריות עם אבא, מהם המשיח? איך מהם המשיח? אין שם אף אחד, הוציאו כל איש מעליו, כשמספר אותו חולה, עם הלשון המנופחת, לרב פיינשטיין, שבלילה הופיעו בחלומו, שתי זקנות מאוד, שתי נשים זקנות מאוד, שראשן ופניהן מחוסין, אגב ללמד חייצני אותן, ואמרו שהן בנות לוט. הן הוסיפו ואמרו לו, ששמעו את טענתו, ובא מעולם האמת לענות לו. הן טענו שהיו יכולות לומר, שמאחר שהן ממשפחת אברהם, וניסלו בדרך נס מסדום, לא היו תולים. מאיפה הילדים? אנחנו הניצולות היחידות, אנחנו מזר קשורות לאברהם אבינו, נס! אלוקים ואנחנו, נוצרו פה בני אלוהים.
כך שיכולות לומר שנתעברו מן השכינה, ולייסד דת חדשה כנצרות, והן קראו לבניהם המון ומואב להודיע שכאשר אישה מתעברת יש לבלה תמיד אבא בשר ודם. בזכות זה יצא מן המשיח. המשיח הוא לא פרי של אגדות דמיוניות שמעלילות בני אדם. המשיח הוא פרי של בני אדם שעושים את הדבר הנכון ברגע הנכון, ומגלים בענווה גם את המקום, נקודת החולשה שלהם. עוד אמרו שהוא חטא חטא גדול כאשר דיבר עליהם בדרך ביזיון, יענש מידה כנגד מידה, כמו המרגלים. אגב, שלח לי גם הרב שמעון בלום, שבעל התורים כותב, שוילך איש מופיע גם פה, וגם במגילת רות. אז הנה גם נקודת החיבור בשני המקרים הללו, אצל משה ואצל המשיח, ללמדך שבדרך אין סיפורי העללה ואלאות, מדובר בבני אדם. יש עוד להאריך, אבל כבר הארכתי. שלום לכולם.